שלא רציתי לראות לכם צעצוע מעיך מגניב, צעצוע לילדים, סתם לאנשים שרוצים להפיג לחץ, אני לא יודע מה. זה סוג של ג'לי כזה קשיח בתוך רשת, וכשלוחצים חזק זה בעצם יוצא דרך חורים ברשת בצורה של כאילו גרועות, וזה גם משנה צבע תחת לחץ, לכתום במקום לברוד אדום כזה, כך שנקרא הצבע הזה. זה מאוד חזק, לא ניתן לפצץ את הבורות כי זה לא באמת בורות, רק כל החומר שבורח דרך החורים ברשת. זה די נחמד. אתם רוצים לחש כמה הוא עלה? תרשמו בתגובות. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות לייק וסאבסקרייב, תשתפו אותו גם לחברים, כך שאני אעלה עוד כל מיני מוצרים טיפשיים ועזרים. תנחשו בתגובות כמה המוצר הזה עלה. בסרטון הבא אני אספר לכם מה התשובה הנכונה. המחיר ברגע הוא מאוד מצחיק. מחיר משעשע.